אתם גם עושים לי. די, אני לא אוהבת אתכם. יא רעה, יא ממש. יא רעה, יא בזונה, שרמוטה. יא קולבו. מה אני עשיתי? אבל אני לא יודעת למה. אני לא יכולה איתכם יותר. זה רק חלום. טוב, עכשיו מהחלום שחלמתי, רוצה להגיד לכם, בשכל, במוח, ולא בכוח, מה יקרה לכם? לא יזיק. תסתכלו טוב על הפה שלי, במוח ולא בכוח. לא נצליח ככה. אם נשלוט במילים שלנו שיוצאות לנו מהפה, יכול להיות שאפילו נקפוץ, נצרח, נציל את העולם. המילים שלנו יכולות להרוג. אתם מבינים? להרוג. במוח, לא בכוח.